בוקר טוב. אנחנו כאן עם ורד סבג. ורד, את סמנכ"לית של עמותת לוטם, ובעצם עובדת בעמותת לוטם שמנגישה טבע לבעלי מוגבלויות כבר מעל 20 שנה, נכון? נכון, האמת ש30, בדיוק חגגנו בקיץ 30 שנה. אה, כן, נכון, עמותה שהתחילה מרעיון של עמוס, שהוא עדיין המנכ"ל של העמותה, ובעצם הפכה להיות גוף הדרכה בכל רחבי הארץ, שהוא גם מתעסק בהדרכת טיולים וטבע לאנשים עם מוגבלויות, אבל גם שותף בהנגשה של טבע באזורים רבים בארץ. אה, היום גם מתעסקים הרבה בנושא של הנגשה של אתרי מורשת, מוזיאונים, מרכזי מבקרים. באופן כללי מנסים לשים את הנושא הזה של אנשים עם מוגבלויות ככה בפרונט, ולקדם את התחום הזה של טבע נגיש וגם תרבות נגישה או פנאי נגיש באיזשהו אופן. מה המשמעות של הנגשת טבע לבעלי מוגבלויות? זה כביכול ככה מרחב שהוא פתוח לכולם, לא? כולם יכולים לבלות בטבע, אז מה זה אומר להנגיש? כן, אולי דווקא בגלל שזה מקום שהוא כאילו זמין לכולם, ובעיניי זאת מתנה שכולנו קיבלנו בחינם. אה, יש קהל מאוד גדול, בערך 18% מהאוכלוסייה בארץ, שמוגדרים אנשים עם מוגבלות. אולי רגע נעשה סדר במושג הזה. מדובר על אנשים עם מוגבלות חושית, זה אומר מוגבלות בראייה ובשמיעה, מגבלת ניידות, זה אומר אנשים שמשתמשים בכיסאות גלגלים והליכונים או מסורבלים יותר בתנועה. אנחנו מדברים על מגבלה נפשית, רגשית, ועל מגבלה קוגניטיבית, שבתוכה יש אנשים עם מוגבלות שכלית ועם אוטיזם, ואפילו חבר'ה שלפעמים יש להם יותר קושי בלמידה או בהבנה של אינפורמציה. כל הקהלים האלה בעצם, כל אחד מהם זקוק להנגשה של הטבע בצורה אחרת. ותמיד כשלמדת הנגשה של טבע, אז בטח גם מי שמקשיב לנו עכשיו חושב על רמפה, על איזשהו שביל נגיש, מעץ, לא מעץ, שעובר בטבע, וזו באמת אחת המשמעויות של להנגיש טבע. אבל זה הרבה הרבה יותר רחב מזה. כי לצורך העניין ילד עם אוטיזם שיוצא לטיול בטבע ויש המון המון רעש מסביב והמון גירויים חיצוניים, אה, רק היכולת שלו להתמודד עם כל עומס הגירויים הזה היא עצומה. ואז ההנגשה מבחינתנו תהיה דווקא לייצר אולי פינות שהן שקטות יותר בטבע, שאפשר ככה שהמקום יותר עטוף ושקט, או להציע לו להגיע בזמנים אחרים שהמסלול הוא לא מאוד מאוד עמוס. וככה אם נעבור כל אחת מהמוגבלויות, אז אנחנו נראה שבעצם יש משמעות או יש אופן לייצר חוויית יציאה לטבע טובה ומותאמת. וככה שאלת כאילו למה בכלל להנגיש טבע? זה פתוח לכולם, וחשוב להבין שהיציאה לטבע לאדם עם מוגבלות היא מאוד מורכבת. כל פעולה הרבה פעמים היא מאוד מורכבת. אבל יציאה לטבע זה ממש אתגר. כאילו אני צריך להבין איך אני נערך למזג האוויר, ואני צריך להבין איפה אני מחנה את הרכב, ואיך אני מגיע מהרכב לתחילת המסלול, והאם יהיה לי איפה לשבת בדרך, או אני אוכל מים, או בואו נדבר על שירותים רגע. אוקיי, שזה חתיכת סיפור מרכזי, כי ברוב אתרי הטבע אין שירותים, אז מה אני עושה? אה, כל השאלות האלה הם דברים שהם מה שאנחנו מנסים לקחת אותם בחשבון כשאנחנו מדברים על הנגשה של טבע, ולראות באמת איך גם לאדם עם מוגבלות תהיה את האופציה, האפשרות ליהנות מחוויה טובה ביציאה אל הטבע. לפעמים כל מה שנדרש זה תיווך נכון, או חשיבה באמת, חשיבה תכנונית נכונה מההתחלה, כדי שהחוויה הזאת תהיה טובה. ולפעמים דבר אחד קטן, באמת מדרגונת אחת קטנה שהייתה בדרך ולא לקחנו אותה בחשבון, היא ממש מחרבת לבן אדם את היום, ואולי באופן כללי גם יוצרת לו חוויה של כישלון ושל חוסר הצלחה ותסכול מאוד גדול. כי אם כבר נסעתי שעה וחצי עד למסלול טבע שהבטיחו לי שהוא נגיש והוא מקסים, ועכשיו אני פה עם כל המשפחה ונערכנו לדבר הזה, ואז יש שם איזו מדרגה שלא סיפרו לי עליה, הנה, כאילו, כל החוויה התקלקלה, וסתם, סתם, כאילו, זה בדיוק המקומות שאנחנו מנסים להיכנס בהם ולהגיד, שימו לב, תראו, לפעמים בעלויות זניחות, לפעמים אפילו בלי עלויות, ולפעמים גם בעלויות גבוהות, אני לא אומרת, אפשר ליצור לכולם חוויה נעימה. אז מה אתם עושים? בעצם בודקים מסלולים בארץ ומוודאים שהם נגישים לאנשים עם מוגבלויות פיזיות, והזכרת גם עוד סוגים של מוגבלויות, אז תכף נתייחס אליהם, אבל אתם כן.
פועלים עם הרשויות שדואגות, רשות הטבע והגנים והוועדה לסימון שבילים, ומדווחים להם כדי שהם ינגישו אחרת את המסלולים? זה היומיום שלך? אז פחות זה בדיוק. קודם כל אני אגיד שאנחנו שותפים בהנגשה של מסלולים, למשל נחל השופט שהוא המסלול אני חושבת הראשון בארץ שהונגש, מונגש בצורה טובה. אנחנו היינו היזמים שלו וגם ייעצנו בו וגם עכשיו שדרגו אותו והיינו שותפים ככה בייעוץ והליווי של זה. מה שאנחנו עושים הרבה זה, וגם היום אנחנו עכשיו עובדים על מסלול בערבה, מסלול מקסים שיקרא חברי ערבה ליד עידן וחצבה, שגם הוא הולך להיות איזה משהו מאוד מוצלח, אנחנו מאמינים. אבל רוב הזמן אנחנו בעיקר מנחים או מלמדים או מעלים למודעות של הגופים הירוקים במקרה הזה, כדי שהם ידעו שכשמגיע,